בשביל קרוב משפחה, אינשור, יש לי הרבה בבית, אפשר לפנות אליי. הודעה בית, כן? מה? אינשור, אתה לא יודע מה זה? יותר טוב שלא תדע. זה מזון מרוכז בשביל אנשים שלא יכולים לאכול. הודעה בית, מי שרוצה לקיים מצוות ביור עבודה זרה, יש לי פה במעטפה הרבה עבודה זרה, צלב, לא יודע, מי שרוצה לקיים מצווה נדירה, יכול לבקש ממני, הולך לשירותים, מוריד את המים. אבל זה עלול ללכלך את הצואה שלו. כיצד להתייחס האישה שהתלוננה לפני כ7 חודשים על הרב טאו, טוענת היום שהוא אינו יהודי, משפחתו עזרה למנגלה לבצע עינויים ביהודים, הוא מרגל נאצי שמנסה בכל מחיר לפגוע באזרחי ישראל ואחראי לרציחות רבות. צריך להתפלל על האישה הזאת. הבעיה זה לא היא. הבעיה זה אלה שמנצלים אותה. הם באמת רשעים. מה נעשה? קורה שאדם מדמיין דמיונות. אבל אתה משתמש בזה. בסוף היא תשלם קשה על הדברים האלה. לאחרונה נראה גם מהמינוי של אוחנה כיושב ראש הכנסת וגם מסוגיה תמוהה מאוד שיש ברבנות הצבאית שכבר לא כל כך נשארו לנו קווים אדומים שבהם שוברים את הכלים ולא משתפים פעולה בשום אופן, אלא בשביל להציל מה שאפשר להציל, מוכנים לבלוע הכל, האם זה נכון ואם לא, מה הם הקווים האדומים. בוודאי, תמיד, אם אדם רוצה לעשות עבירה גדולה, ואני יכול להוריד אותו לעבירה קטנה, עשיתי מצווה. הוא רוצה לאכול, לא יודע, חזיר, אני אומר, לא, תאכל תוך 6 שעות בשר וחלב. אני עושה מצווה. תשובת, הרב שם הזון ארבך, מנחת שלמה, שאני אפילו לא עובר על לפני עיוור, אלא אני לא מכשיל, אני מציל. סוגיה ידועה, מסכת שבת דף דלת, הם אומרים לאדם חטא כדי שיזכה חברך. אז לכאורה, אני לא יכול להכשיל אותו בעבירה קלה, כי אני חוטא על לפני עיוור כדי להציל אותו בעבירה חמורה. אבל הכלל הזה יש לו הרבה פרטים כמבואר בתוספות ובכל הראשונים. לכן, תמיד אומרים, להציל מה שאפשר להציל, וזה לא לפני עיוור. אדרבה. אבל בי שמותר לעבור על לפני עיוור, כדי
להציל אדם ממוות או מעבודה זרה. אבל הוא אומר, זה בכלל לא יבנה עיוור, אני לא מכשיל אותו, אני מציל אותו. אין הדבר הזה גבולות. כמובן, לא מדובר שאדם עצמו עושה עבירה. זה, אין אומרים לאדם חטא שיזכר חברך, שזה סוגיה מסובכת. אבל זה סוגיה אחרת שנקראת הליטה ולרשע וימות. כלומר, יש רשע, הוא גונב מהשדה, פירות, כליים, אורלה, אורלה. אז אני תולה שלט על העץ, אורלה, כי זה גנב דתי. הוא לא אוכל אורלה. לא. הליטהו לרשע וימות. אבל גם לכאורה, שיעשו מה שהם רוצים לעשות, וימות. אבל פה זה לא עניין. א', גם הכלל הזה, יש לו הרבה פרטים, אבל פה זה לא הרשע. פה יש לי אחריות על מדינת ישראל. הפתרון לכל הקושיות האלה הוא מה שאמר רבינו הרב סיודה. אין ויתורים. יש סבלנות. אתה לא יכול לוותר. אתה לא יכול לוותר על קוצו של יוד. איפה הקווים האדומים? קוצו של יוד. אבל לפעמים צריך להתאזר בסבלנות. ככה הוא היה אומר. סבלנות אינה ויתור. וכיוון שאי אפשר לתקן הכל, אי אפשר לומר, או שמדינת ישראל היא שלמה, או שתחרב על ידי לא יודע מי, אנחנו נאמרים דבר כזה. סבלנות. היו דורכים גיטות בשבת, ונשואים עם גויות, ועלו לארץ בזמן עזרא ונחמיה, ובסוף נולדו מהם התנאים, כמבואר באיגרות, איגרת של הרב קוק. אז אתה רואה? טוב, שיתאזרו בסבלנות. סבלנות אינה ויתור. אנחנו לא אומרים או הכל או שום דבר. זה נקרא הכשל הלוגי של שלילת האמצע. מה שיכולים עושים. מותר להקים סניף מעורב? לא. אבל אז הנוער הולך ברחוב, גונב, מעשן סמים, ועובר על גילוי עריות. זה שאלה? איזה שאלה? אז לכן, הרב נריה, שהתיר בני עקיבא מעורב, הוא לא התיר. הוא אמר, אם יהיה בני עקיבא נפרד, אף אחד לא יבוא, אלא ילכו לתנועת נוער חילונית. אז מה אתה מעדיף? תנועת נוער חילונית או בני עקיבא מעורב? אם במקום ללכת לבני עקיבא מעורב, הוא יושב בבית וילמד רמב"ם, ודאי לא נגיד לו ללכת. אבל המציאות היא לא כזאת. אז הוא אומר, זה מה שצריך, למזער את הנזק. לכן, כמובן, כיוון שזה מסובך, זה סובך, צריך לשקול היטב כל מקרה לגופו, אבל באופן כללי, זה מה שצריך. הבאנו דוגמאות רבות בפעם הקודמת, על מלחמה, בבעל. לא, זה הרבה מה שלא מבטאים על קוצו של יהוד. לא. אז איך אפשר להקים סביף מעורב? זה כן ביטוי. לא. זה מה שאמרנו, זה סבלנות. כלומר, אתה מכשיל אותו בסניף מעורב, ומציל אותו מתנועת נוער חילונית, גם מעורבת. אז אתה מציל אותו לא מהמעורב, אלא מהחילוניות.
טוב. כן. אז אתה צריך להקים גם מעורב וגם נפרד. בקרוז, בהחלטה השנייה של המזרחי, החליטו להקים בני עקיבא, לא קראו לזה עקיבא, קראו בני ציון ובנות ציון. תנועת בני ציון, תנועת בנות ציון. אבל זה לא הלך. מה נעשה? אם אין בנות הוא לא בא לסניף. כי מצווה להתחתן. הוא צריך לבחור, בסדר, בסדר. טוב. בוודאי. אתה שואל, האם לבקר? לבקר. אתה רוצה לאכול חזיר, אל תחכה 6 שעות, זה עבירה, אבל פחות חמורה. אני לא אומר לו שמותר. אני אומר, טוב, נו, תרד בחומרת החטא. אחד שאל אותי, אני מחלל שבת, כן? ונותן לי הרגשה לא טובה, כן? אז מה אתה רוצה ממני? שאתן לך הרגשה טובה? לא. אז מה אתה רוצה ממני? אני לא יודע. אמרתי לו, אתה יכול שבת כן לשמור, שבת לא לשמור? כן, אז תעשה. זה לא שאני נתתי לו אישור לחלל שבת אחת על שתיים. נתתי לו איסור לחלל שבת על שתיים. גם תקווה שהוא יראה שזה טוב, אז הוא יפסיק. אבל גם אם לא, הצלתי לו מחצית השבתות. אז לא עשיתי דבר טוב. הוא מבין שאני לא נותן לו אישור. תוריד רמת החטא. כמו הסיפור שסיפרתי. אחד לקח אותי טרמפ, כן. הוא אומר, אני יכול לעשן? בוודאי, זה לא, אני טרמפיסט, אני לא קובע. אבל ראיתי שהוא אדם עדין. אמרתי, כמה סיגריות אתה מעשן ליום? 40. אתה יכול 39? כן. שבוע הבא 38? כן. אחר כך 30. אמר, הבנתי, הבנתי. אני מסכים. עשינו חשבון, שבוע 40, יום עצמאות. אתה רואה? זה יוצא לעצמאות. אני איתרתי לו לעשן 39 סיגריות? אמרתי לו, להוריד אחת. אם אגיד לו, תפסיק את הכל, הוא לא ישמע. בדרגה הוא ישמע. יכול להיות שהוא ישמע יום אחד. הוא למחרת שוב ישן. זה נכון לגבי כל ההתמכרויות. אדם יש לו התמכרות. תראה, מעכשיו אתה לא לוקח יותר סמים. הוא לא ישמע לי. לא, אתה מפסיק. הוא מפסיק. למחרת נופל. אלא, רק היום, יש ספר שלהם שנקרא רק היום, רק היום, אתה יכול יום אחד? כן. למחרת, גם היום, ומחר, לא מחר, רק היום. ככה, לאט לאט, כובשים את הדרך. מה יעשה אדם יש לו עבירה? לא בישיבה הזאת, ישיבה אחרת. מה יעשה? הוא מסתכל, 6 שעות ביום סמארטפון. אתה יכול 5:50, 5:40. בהדרגה הוא מצליח. אותו דבר עישון. לאט לאט המוח מפתח נוגדנים. יש דיאטה. אדם הוא שמן. זה לא טוב. לא בגלל שאסתטי. אסתטי לא כתוב בשום מקום. אבל זה לא בריא. השמנת יתר, משקל יתר. אז יש המון דיאטות. ארצות הברית, כל יום, 450 מיליון דולר ליום, כל הדיאטות. כל הדיאטות האלה לא שוות כלום. הוא עושה דיאטה, נשבר, אוכל אוכל, שוקל עוד יותר. אלא, אתה רוצה ממני דיאטה? כן. סליחה? דיאטה?
תקנה משקל, משקולת, משקל, ב-30 שקל. תשקול את עצמך, תרשום. כל יום תרשום. כל יום תוריד טיפה. תוריד. 110 גרם ליום. כמה זה יוצא בשנה? חדשים בחשבון. 10 גרם ליום? 3 קילו לשנה, נכון? אחרי 10 שנים, 30 קילו. 20 שנה, 60 קילו. 90, 30 שנה, הוריד 90 קילו. עוד קצת, הוא יהיה שלילי. ואתה, וגם 10 גרם זה בדיחה. אתה יכול להוריד 100 גרם. שנה, 36. 4 שנים, 144. הוא כבר שלילי. 100 גרם, מה זה 100 גרם? ואם יום אחד באת לחתונה ואתה השמנת 300 גרם, בסדר, לא להתאבד. בהדרגה. ככה המצוות, ככה הדיאטה, ככה ההתמכרות. האידאל, לחדול על המקום. אבל מי שלא יכול, בהדרגה. זה לא ויתור. זה סבלנות. צריך סבלנות בחיים. כן? במקומות שהרב נתן, סיגריה וכולי, במקומות שאנשים עושים משהו, הם מבינים שהוא לא בסדר. הרי שמתרים ללכת לבנן לתנועת נוער מעורבת, לדוגמה, הוא עדיין המשיך להיות שרוי בתפיסה שזה בסדר. הרב אולי פישר לו, אבל... אבל גם לפני כן הוא חושב זה בסדר, וגם עכשיו הוא חושב זה בסדר, וגם אם תגיד לו 1,000 פעמים שזה לא בסדר, זה לא יעזור. הוא יגיד, נו, וזה ידוע, רב קיצוני, אין לו מה לעשות בחיים. זה לא יעזור. ומה עשיתי? מה? אסור כבר לדבר, אני צריך להסביר לך מה קורה שם? הוא לא מאמין שזה לא בסדר. אז מי שאומר צריך צניעות, קיצוני. קיצוני. כל מי שאומר מילה, קיצוני. לא נכון. לא ללבוש הרבנים החרדים, לא ללבוש מכנסיים צמודים. מכנסיים צמודים זה נחשב לא כיסוי. קיצוני. חולצה צמודה, קיצוני. כיפה קטנה לא נחשבת כיסוי, קיצוני. הוא לא מבין. הוא חושב שזה קיצוני. לכן, צריך להתאזר בסבלנות. רבי יהודה הנשיא. היה נותן, היה עשיר, היה נותן 400 זהב כדי לשלם על הקורבן של עבודה זרה בתנאי שישנו את היום. הוא משלם עוד. גמרא, עבודה זרה, לא זוכר, יהודה למעקר באה, הוא רוצה לעקור לגמרי עבודה זרה, ומבד פורטה פורטה. הוא עושה את זה לאט לאט. הוא משלם, הוא מזיז את היום. מזיז את היום זה כבר מחליש, וכן הלאה. פורטה פורטה. אמר, תשובת הרשב"א. אמרתי, הרש למד חטא. לוחם נגד מאפיונרים בעזרת פושעים קטנים. נותן חנינה לפושעים הקטנים. אם תעזור לי לקוט את הפושעים הגדולים. כי אחרי איפה אני אמצא אותם? לא יודע, איפה הם, זה. פושעים הקטנים מכירים. איך קוראים לזה בעברית היום? להיעזר בפושע קטן כדי להפיל פושע גדול? עד מדינה. זה בסדר, עד מדינה. אבל הוא בעצמו פושע. אבל איזה פושע קטן, איזה פושע גדול. נו. אני לא יכול כל הפושעים בבת אחת. פושע קטן. שמעתם בן אדם? שהיה רמטכ"ל אבל שפך דמים והשאיר אותו? לא, יואב בן צרויה, נכון? מילא חגורתו בדם בימי שלום. למה דוד השאיר אותו? הרי הוא שפך דמים. אלא מה אתה רוצה? האויבים? שישפכו מיליון דמים? תשאיר אותו. זה הרשב"א מביא כל הדוגמאות האלה. כמובן, כשהגענו לשלום... יואב בן צרויה מיותר.
אמר דוד המלך לשלמה המלך, תשים עליו עין, אם יושב בשקט אין בעיה, אם לא, תהרוג אותו. הוא לא יושב בשקט, נידון בסנהדרין, בסנהדרין מ"ט, אם אני לא טועה, נידון למוות. אבל עכשיו מה אתה רוצה? הוא הלוחם הכי גדול, והוא מלא מסירות נפש, והוא יש לו מיליון מעלות. אבל מה זה הרג אנשים? מה זה צריך להיות? אבל הוא כזה, נו. אז מה אתה מעדיף? אין מה, אתם יודעים במשטרה כמה יש פושעים? ודאי, פושע, לא יודע מה הוא עשה. בית משפט. יש שם נציג במשטרה, אומר אל השופט, טוב, קנס 50 שקל, לך הביתה. הוא אמר לו, פקד המשטרה, אתה עובד אצלנו, אני מוריד לך את הכל. טוב, 50 שקל משהו. והוא מכיר כל הפושעים, כי הוא בעצמו היה פושע. אבל הוא בדק שהוא במשטרה, הוא כבר לא פושע. אלא מה? אתה מכיר פושעים? אתה יודע איפה יש פושעים? לא. מישהו פה יודע איפה יש פושעים? לא. הוא יודע, אבל הוא מתבייש. זה דבר, מה אתה רוצה? אז יש הרבה אנשים במשטרה, גם עלו לדרגות גבוהות, שנלקחו מעולם הפשע. אז אנא לא לחיות על הירח. הדברים מסובכים. אז עושים גם דברים כאלה. אבל מי שעדין נפש, שלא ייכנס לסוגיות האלה. ישאיר את זה לרשב"א ולאחרים, ולא בשביל מה. טוב, אז עוד פעם, מי שרוצה לבאר עבודה זרה, יש פה. מי שלא רוצה לגעת בעבודה זרה, ישים בממחטה, או ישים בנייר, יזרוק לפח. זה לא ממש עבודה זרה, הצלב, כי לא עבדו. ואם לא עבדו, זה לא גדר עבודה זרה. ואפילו מתכוונים לעבוד, אין הזמנה. זאת אומרת, המטרה לעבוד לא הופכת את זה לחפצת עבודה זרה. אבל ברור שזה עבודה זרה. זה צלב. צלב, זורקים בשירותים. אפשר לנסות לשרוף, אבל זה ממתכת. מה? לא, זה... אלא מה, אתה רוצה לשבור? תקח, תשבור, זה פלייר. לא, זה מספיק, אמרתי. זה לא ממש עבדו עבודה זרה. ואם זה בשירותים, זה רק לים המלח, הלך, אל תדאג. וזה מגיע לו. מה זה? צורה? האם מותר ל... לעשות מאתנן זונה ומכלב כהן בית שימוש לכהן גדול. אז יש בגמרא סברה. כן, זה בא מהלכלוך, הולך אל הלכלוך. אבל מי שאמר את זה היה מין, ומי ששמע נהנה, אסור ליהנות מדברי מין, אז הוא נענש. אבל הסברה היא נכונה. טוב, עד כאן להיום.